אני רואה שאין עיתונאים מצ'כיה. אז יאללה. טוב, ערב טוב ברק. ערב טוב. אתה יודע, המאמן של הצ'כים דיבר איתנו על כמה חסרים להם, שבעה בלמים, אין להם, הוא מנסה לחפש, השאלה אם זה לוחמה פסיכולוגית, משהו שאתה מחייך. השאלה אם זה משהו שאתה יכול להשכיל אותנו ובאמת להגיד לנו באמת מי נמצא שם, מי לא נמצא שם. קודם כל, למדנו אותם טוב, אנחנו יודעים מי נמצא פה, ומי שנמצא פה מספיק טוב. אני אומר לכם את זה בוודאות, קבוצה חזקה מאוד, קבוצה שעשתה שנה שעבר רבע גמר ליגה אירופית, קבוצה שמאוד התקפית, עם מגוון גדול של שחקנים, אז עם כל החוסרים שיש להם, יש להם הרכב וסגל מספיק טוב, אנחנו יודעים שיהיה משחק קשה ומעניין. אתה רוצה להגדיר או שאני אגיד? תבינו לבד. ברק, מכבי חיפה השנה נקלעה לבית או גרלה לבית קשה מאוד, והתחושה, רק תחושה, זה לא ידיעה או משהו כזה, התחושה היא כלפי חוץ שהליגה היא עדיין הדבר הכי חשוב לכם, ועם כל זה אתם באמת מנסים לעשות את הכי טוב שאתם יכולים לאירופה, אבל הליגה היא עדיין מעל הכל. אתה גם שותף לתחושה הזו? אני מסתכל משחק משחק, ואם אני מנתח את שני המשחקים הראשונים שלנו בקונפרנס, כי אנחנו עכשיו לפני משחק בקונפרנס, אז באנו נגד פיינורד, ומרכב מאוד מאוד חסר, יכולנו לנצח אותם, קבוצה מצוינת. ויצאנו לברלין, ונכון שעשינו רוטציות, כי היה לנו גם משחק אחרי זה ביום ראשון, עם טיסות והכל, והיה לנו גם פצועים. נכון שלא נראינו טוב, אבל מבחינתי עשיתי את ההכנה הכי טובה, שינו את ההכנה הכי טובה כקבוצה, כדי לבוא ולעשות הוצאה טובה. זה לא הלך, זה לא משנה, יכול להיות שנעשו טעויות מקצועיות, אבל בסופו של דבר באנו ועשינו הכל כדי לעשות הוצאה טובה, וזה לא קרה, עסקנו נגד קבוצה, שהיום מקום חמישי בבונדסליג, אז אי אפשר לזלזל. וגם מחר אנחנו באים כדי לעשות הכל, לנצח ברכב הכי חזק מבחינתי, יהיו רוטציות מן הסתם, כי זה מה שאמור להיות, כי אנחנו נקרא תקופה של כמה משחקים ועומסים, אבל אנחנו נעשה הכל כדי לעשות תוצאה טובה בבית. שוב, זו קבוצה אמנם חזקה, אבל אנחנו בבית בהחלט מאמינים שאנחנו יכולים לנצח. נעלה עם הרכב חזק כדי לנצח. התייחסת בקצרה לעניין הרוטציות ביחס למה שקרה לך בשבועות האחרונים. אתה בסגל כמעט מלא, מלבד נטע שיעדר כחודשיים. גם רופני חוזר לאימונים, סטריין חזר לאימונים. זה בטח קצת מרגיע אותך לקראת ההמשך, ושוב, בטח שהיית רוצה לראות את נטע לוי גם עומד לרשותך. כן, אנחנו רוצים שיהיה לנו לרשותנו את רוב השחקנים, כדי שנוכל באמת לייצר יותר תחרות ולשמור על שחקנים ולחלק עומסים. אז למעט נטע, כמו שאמרת, כולם כבר חוזרים, גם סטריין כבר אמור לי, כבר מתאמן רגיל, וגם פני, ואנחנו נראה איך הם ישולבו בהמשך. אבל כן, ברגע שיש לך סגל יותר כמעט מלא, אז זה הרבה יותר טוב לתמרן ולחלק את העומסים. אתה יודע, אתה מדבר על נטע לוי, אז קצת אם אפשר להרחיב. בכל זאת, זו פציעה פעם שלישית שחוזרת על עצמה. עד כמה באמת, אתה יודע, אני לא אוהב לדבר על שחקנים שחסרים, אבל מה לעשות, נטע הוא קפטן. באמת, עד כמה הפציעה שלו היא משמעותית, אתה יודע, בכלל בתכנון העונה הזאת. ברור שהוא שחקן חשוב ושחקן משמעותי, שנה שעברה אולי הוא היה שחקן העונה. ובאמת סבל מחוסר מזל, ועל המשחק הראשון הרשמי השנה הוא נפצע, ובדיעבד זאת הייתה פציעה קשה שהוא עוד לא הצליח להתגבר עליה. אנחנו לא ניכנס לפרטים, לא ניכנס עכשיו למה יש שם בדיוק, אבל הוא חסר, אבל אנחנו, אתה יודע, יש פה מועדון ויש פה קבוצה, ואנחנו לא תלויים באף שחקן, כמה שהשחקן הוא חשוב וגם מבחינת אישיות, אבל יש פה סגר, וגם בתפקיד של הקשרים האחוריים אני חושב שיש לנו מספיק שחקנים טובים שיכולים למלא את המקום שלו, ומי עשו את זה בצד הטוב ביותר, אני ספק. פרק, אמרת בתחילת הקמפיין שנפלתם לבית שהוא ליגה אירופית ומעלה. סלאביה, אני לא יודע, אני לא מסתכל על החיסורים, היא אולי אפילו מעבר לזה. מה גם שאתה מכיר אותם, כי גם הם היו בארץ בשנה שעברה, אתה גם מכיר אותם מההכנה פה. האם אתה באמת שותף לזה שהם אולי, אולי הקבוצה הכי חזקה בבית? שוב, אני לא נכנס לחיסורים, אני מדבר עליהם כקבוצה. ואיך זה מעמיד אתכם לקראת משחק מול יריבה כזו?
קודם כל, מבחינת ניסיון באירופה, מבחינת דירוג, וכמו שאמרתי, שנה שעברה הם עשו רבע גמר הליגה האירופית, ולפני כמה שנים היו בליגת האלופות, ועשו תוצאות טובות. אז מבחינת ניסיון הם קבוצה הכי טובה והכי חזקה בבית. עכשיו, יש את אוניון ברלין שהם לא מדורגים, כי אין להם היסטוריה באירופה, כי הם רק עלו לליגה הראשונה, לבונדסליג, רק לפני שנתיים, אבל מבחינת עוצמות זה קבוצה חזקה מאוד. וגם פיינורד, אז זה באמת בית חזק ובית קשה, וגם הקבוצות הן גם מאוד ביתיות. אנחנו ראינו, הרגשנו את הקהל של ברלין, למרות שזה לא המגרש הביתי שלהם. גם בסלאביה פראג, קבוצה מאוד מאוד ביתית, וגם בטח פיינורד, שגם אני שחקתי גם עם שון בבאר שבע, נכון? הרגשנו את האווירה, אז אומנם גלשנו קצת, אבל זה באמת בית מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד איכותי. אבל שוב, אנחנו לא מבטרים, ואני חושב שמחר אנחנו רוצים לבוא ולשמח, יהיה פה ניסיון כמעט מלא. אנחנו רוצים לעשות הוצאה טובה וקצת לשמח גם את הקהל שלנו, גם באירופה. כסף ודירוג זה ברור, זה אין פה שאלה בכלל. ברק, לפני המשחק נגד הפועל ירושלים, דיברת על זה שאתה רוצה שהקבוצה שלך תשחק את כדורגל יותר טוב. ראינו רביעייה, היו דקות קצת פחות טובות, יותר טובות, בסופו של דבר זה מה שאתה רוצה, מזה אתה מרוצה, וההתקפה נתנה לך את התשובות וסיפקה לך את הסיפור שלה לקראת המשך העונה? קודם כל אני אף פעם לא מרוצה, כי תמיד אפשר לעשות את הדברים יותר טוב, בטח מבחינה הגנתית, ואנחנו יודעים שהחצי הראשון אמנם כבשנו וגם יכולנו לכבוש יותר, מבחינה התקפית היינו בסדר, אבל מבחינה הגנתית לא לחצנו נכון, זה לא שהשחקנים, זה היה נראה כאילו השחקנים לא, כאילו לא רוצים, אבל זה לא נכון. ברגע שעמדנו לא נכון, וגם לי יש חלק בזה, אז קשה מאוד ללחוץ, אז סתם באנו אחורה ונתנו מרחקים לשחקנים, לקבוצה היריבה שהניע כדור, וזה היה נראה לא טוב, ובחצי עשינו את השינויים, וברגע שכל שחקן ידע מה התפקיד שלו, זה היה נראה הרבה יותר טוב, לחצנו טוב. ודיברת על העניין ההתקפי, אז אמרתי גם לפני המשחק ששמנו דגש על העניין הזה. היה לנו שבועיים לנתח את הדברים, בניגוד לעומסים שהיו לנו לפני, כל שלושה ימים משחק. וכשיש כל שלושה ימים משחק, אז אתה יותר מסתכל נקודתית למשחק העבר ופחות משפר את הדברים. השבועיים שיפרנו את הדברים, לשמחתי, כבשנו רביעה וזה לא סתם, כי תקפנו עם יותר שחקנים וזה היה הדגש. וזה גם מה שאמור להיות מחר, וזה גם מה שאמור להיות בהמשך הליגה, בהמשך המשחקים באירופה. אני רוצה להיות קבוצה יותר טובה, שמייצרת יותר מצבים, ששולחת שחקנים יותר קדימה, ואני מצפה לשיפור גם מחר. אני מניח שאם שון נמצא פה, אז הוא גם פותח מחר בהרכב, אז לפחות פותר לנו איזה סוגיה בהרכב, אבל בגדול, אם אני רוצה לדבר באמת על הקטע של הבלם, אני לא יודע מה הוא יפתח, בלם הוא מגן, זה אתה יודע, אבל אם אני רוצה לדבר באמת על הנושא של הבלם, סך הכל יש לך את בוגדן, שזה בנקר, משהו, אבל אתה יודע, כל פעם יש שינויים בהגנה, אנחנו, חסר לנו הקטע של היציבות, לראות בלם זה בלם, וואלה, מגן זה מגן, וחלוץ זה חלוץ. וכל פעם אתה נאלץ לעשות את השינויים האלה. אז איפה באמת הבעיה? כי בדרך כלל יציבות תמיד מנצחת לך את המשחקים. קודם כל, יש דברים שלא תלויים בי, של פציעות ושינויים שאני חייב לעשות. מה לעשות שהבאנו מגן ימני זר שהיה אמור לשחק הרבה? כמובן, גם הוא וגם רז, אבל הוא נפצע. והרבה חוסר מזל, ואז העומס נופל על רז, ואופרי גם התחיל פצוע, וכל מה שקרה איתו, ואדום, אז אנחנו עושים שינויים, אבל בסופו של דבר גם אני צריך להסתכל על מי שנמצא בכושר טוב, גם באימונים וגם במשחקים, ועל פי זה אני לוקח את ההחלטות לגבי כל עמדה, גם בלם, גם מגן, וגם בהתקפה. ככה זה עובד. אבל אתה מעריך שאנחנו נראה את היציבות שכולנו מחפשים? יציבות תמיד, תמיד, כל מאמן רוצה כמובן קבוצה יציבה, אבל אתם צריכים להאמין שאנחנו משחקים כל, גם עכשיו, אנחנו הולכים לשחק כל שלושה, ארבעה, חמישה ימים, ואמורים להיות שינויים מן הסתם, אין מה לעשות. זה מה שיהיה. ברק, מחר מבחינת הבית, זה אולי, זה הופך להיות המשחק מבחינתכם הכי חשוב, כי זה משחק לצורך העניין שניצחון בו, ופתאום הבית הזה הופך להיות מדהים מבחינתכם. על כל היריבות הקשות שבו. זה דור נוסיף שכבר יש, כמעט 3,000 איש כבר סגרו לפראג, כאילו זה גם עוד משהו שזה מעיד גם הרבה על הקהל שלכם. אבל הפסד כבר שם אתכם במקום של מה שנקרא שחק על הכבוד, ותיקו תלוי מה קורה במשחק השני. שאלה איך אתם רואים את זה מבחינתכם, כי זו תמונה מאוד ברורה בו נאמר.
תראה, אנחנו יודעים שאנחנו עם נקודה אחת בבית, זו עובדה, ואנחנו בלי שערים בבית, וזה משהו שאנחנו כן רוצים לשפר מחר. וכמו שאמרתי, אנחנו משחקים בבית, ואנחנו רוצים לקחת את הניצחון האחרון בליגה, ואסור לזלזל בניצחון הזה, ולמנף אותו, ולייצר מומנטום. ומחר עם הקהל שלנו, ועם שחקנים שחוזרים, ועם סגל טוב, אנחנו רוצים לעשות הכל. זה לא משנה עכשיו המחזור, ולא משנה כרגע הבית. אנחנו רוצים לבוא ולנצח, ולעשות הוצאה טובה, ולשחק טוב, ולשמח את הקהל שלנו. וזאת המטרה מחר. אפשר לעבור לשון? אתם צריכים עוד משהו את ברק? אוקיי, תודה. שון, אני מניח שהיום עקבתי, הסתכלתי, לא יודע כמה זמן היה, אחרי הקבוצה הצ'כית, מה אתה יודע עליה, מה אתה יכול לספר לנו? שיחקתי נגד השנה שעברה, עסקנו נגד צוות משחקים בליגה האירופית. כמו שברק אמר, עם קבוצה עם המון המון ניסיון בזירה האירופית, והרגשנו את זה. גם עם החסרים, קבוצה מצוינת, שיש לה, כמו שאמרנו, היסטוריה באירופה, הם עשו דברים יפים בשנים האחרונות. אבל שוב פעם, אנחנו מכבי חיפה, ואנחנו מסתכלים על עצמנו, ואנחנו עשינו הכנות מספיק טובות, ובסמי עופר עם הקהל, אני בטוח שנגיע חדים. שון, יש, נקלט השנה לסיטואציה שמבחינתך היא מדהימה. יש מאמן שבוא נאמר, מעריך אותך מקצועית. זאת אומרת, באת למועדון שאולי יש לך תחרות גדולה, והיום יש אפילו שלושה מגנים שמאליים, לא שניים, ואתה גם יכול לשחק בלם, אבל יש מאמן שמה שנקרא, הוא יודע בדיוק מה הוא יקבל ממך, אתה לא שחקן שעושה פרצופים באימונים. זאת אומרת, מרגיש כלפי חוץ שיש סוג של אידיליה כזו, אתה יודע את מקומך, אתה עובד קשה בשביל לשחק יותר, ומבחינת הנוחות זה נוח לכולם, איך אתה רואה את זה? מה השאלה בדיוק אז, שאני אבין? אמרתי שיש מאמן שמכיר אותך. כן. יש סוג של מה שנקרא, אתה מבין את מקומך, עושה את הכל כדי לשחק יותר, אבל זה מצב שנראה כאילו הוא נוח לכולם. איך אתה רואה את זה מבחינתך? עוד פעם, השאלה היא, אני הבנתי מה אתה אומר, השאלה של עצמה היא קצת מוזרה לי. בסופו של דבר אני הגעתי לכאן לשחק ולעזור לקבוצה בכל מה שצריך, בכל עמדה שצריך. ואני אשתדל לעשות את זה הכי טוב שאני יכול, תמיד אני עושה את זה. זה נכון שיש תחרות, וזו תחרות בריאה, ובקבוצה כמו מכבי חיפה אתם רואים את הסגל, יש על כל עמדה כמה וכמה שחקנים מצוינים, ככה שתחרות יש, ותחרות היא דבר טוב, שיכול להרים אותנו גבוה יותר, ולעזור לקבוצה להיות טובה יותר. אז אני מרגיש מצוין עם זה. ועשה את הכל כמובן לצבור כמה שיותר דקות. דורון, יש פה מישהו שרוצה לשאול שאלות מאחוריך, אתה... בלם זה תפקיד שאני מכיר, מכיר מצוין, שיחקתי גם אותו בעבר, בכל מיני קבוצות. זה נכון שמגן שמאלי זה התפקיד המרכזי שלי בסופו של דבר, אבל אני מכיר את התפקיד הזה בלם, ואני אעשה כל תפקיד שיתנו לי על הצד הטוב ביותר, אם זה כל תפקיד הגנתי שכבר שיחקתי בעבר, ככה שמה שברק יחליט אני אעשה, ואני אעשה על הצד הטוב ביותר. טוב, אני חייב לתת לך כמה מחמאות פה, אני עוקב אחריך על כל מטר במגרש שאתה רץ. אז ככה, הביא אותך כמגן שמאלי מחליף, אז כשברק נתן לך שחק מגן שמאלי, כל דקה סיפקת את הסחורה בגדול, אמרו שאתה לא יודע להתקיף, כשהתקפת יצאת נכון וטוב, כשהוא נתן לך שחק בלם, עשית את זה מצוין, מספר אחד במגרש, לפחות ב-45 דקות הראשונות בירושלים, חילוץ שלך בגול הראשון, אם מישהו שכח כאן, וכשעשית את המעבר ממגן לבלם, מבלם למגן, עם אינטליגנציה גבוהה מאוד, אז כל מי שזלזל בך עד היום, אוכל אותה בגדול, כולל פרשנים גדולים בכדורגל הישראלי. עכשיו, השאלה שלי, מה נוח לך, כאילו? מה התפקיד שאתה הכי אוהב? אתה טוב בראש, אתה טוב באחד על אחד, אתה מתקל, ואתה לא מדבר הרבה, אתה עושה את העבודה בצורה הכי טובה שיכולה להיות, לשחקן לא מוערך. ומה אתה אוהב הכי טוב? כי באמת אתה טוב בכל מקום, זו דעתי האישית. אז תודה רבה לך על המילים, מאוד כיף לשמוע. בסופו של דבר אמרתי, התפקיד המרכזי שלי הוא מגן, אבל במהלך הקריירה יצא לי לשחק בכל תפקידי ההגנה, והמון גם כבלם. ככה שבאמת בסופו של דבר אני אמרתי, ואני אגיד את זה שוב פעם, כל תפקיד שיתנו לי, אני אשתדל לעשות אותו על המגרש הכי טוב שאני יכול, וכמו שאמרת, לתת את 100% בכל מצב, בכל תפקיד. אני רוצה לגעת בנקודה, שלפחות בנקודה שלי שאני רואה אותה, דיברנו על נטע, ונטע הוא מנהיג אמיתי,
אין אפס. בדקות שהוא שחק מול ירושלים ראיתי את המכבי חיפה שונה לגמרי. שאלה שלי לגבי אליך, מי המנהיג באמת ברגע שצריך אותו אצלכם במכבי חיפה כשנטע לא נמצא? מי האיש שלוקח את השחקנים, אומר להם להירגע, עושה מה שנקרא, הלו, רילקס, הכל בסדר. יש כזה היום? אז כמו שאמרת, נטע הוא שחקן מפתח בקבוצה, והוא מנהיג, והוא הקפטן שלנו, והוא חסר לנו. אני גם שיחקתי איתו בנבחרות, ככה שאני מכיר אותו גם מלפני כן. וכמו שאתה יודע, בקבוצה אנחנו שחקנים מקצוענים, ויש המון שחקנים עם המון המון ניסיון, שאנחנו מקשיבים להם, ואנחנו ביחד מחפרים ומנסים, אתה יודע, לגשר. אז נכון שנטע חסר, אבל יש המון שחקנים פה עם המון המון ניסיון, עם פעמת פיגורות, ואנחנו ממשיכים קדימה. אני רוצה לפתוח בברכות לקבוצת הנוער שהפילה לשלב הבא במוקדמות ליגת האלופות, ואפרופו לשאלה, גם אתה מרגיש שהמשחק מחר, אם מכבי חיפה לא מנצרת את הסיכויים לעבור לשלב הבא, הם מאוד מאוד קלושים, ומה זה גורם לכם לחשוב או להרגיש לקראת המשחק הזה? קודם כל ברכות לקבוצת הנוער, יש קבוצה מצוינת ואני מקווה שהם יגיעו הכי רחוק שאפשר. בסופו של דבר זה אומנם נשמע קלישאתי, אבל אני לא רוצה להסתכל קדימה, יש לנו משחק מחר וזה משחקים עם המון כבוד ובאמת משחקים כמו שאמרנו יש בית מאוד קשה, ככה שאני לא רוצה להסתכל קדימה, אני רוצה שנגיע מחר נעשה משחק טוב כאן עם הקהל המדהים הזה בבית שייתן לנו דחיפה ואחרי המשחק הזה אולי נוכל לדבר הלאה. אתה יודע, שון, אני מנסה לזכר מתי פעם האחרונה היית פה איתנו, זה היה בתקופה שלך בפועל, מאז התקדמת לבאר שבע, התקדמת למכבי חיפה, אנחנו מסתכלים על נבחרת ישראל, משחק ההגנה שלה לא, לא טוב, אתה יודע, ווילי עם השיקולים שלו, מדמין את הדימונים שלו, לא חושב שאולי גם לך, שאתה שחקן היום בקבוצה בכירה בכדורגל הישראלי, הכי בכירה בכדורגל הישראלי, אתה גם צריך לקבל זימון? אני חושב שזה לא הזמן הנכון לדבר על זה, כמובן שאני חושב שיש לי את היכולות ואני אשמח תמיד להיות שם ולקבל את הצ'אנס הזה בנבחרת ישראל, אבל שוב פעם, אנחנו לפני משחק מאוד מאוד חשוב, אני לא חושב שצריך לדבר על זה, גם זה יגיע בעזרת השם, ויש לנו משחק מאוד מאוד חשוב מחר שאנחנו עושים את כל ההכנות אליו, והכי חשוב שנגיע מחר מוכנים ועם הקהל נעשה תוצאה טובה. שון, אני לא מאמן, אבל ראיתי הרבה קטעים של סלאביה השנה. ואתכם אני מכיר מצוין מהליגה שלנו. סלאביה זו קבוצה שהתקפית, כמעט בכל טעות עם האנישה. ראיתי את זה במשחק הליגה האחרון שלהם, עם כל החיסורים שלהם, הם כבשו שערים כמעט בלי בעיה. ראיתם את זה גם בווידאו. האם אתם מבינים שהמשחק ההגנתי שלכם, שהשנה היו בו ליקויים, חייב להיות מחר, בוא נאמר, לפחות רמה 2 מעל, אם אתם רוצים לשמור על שער נקי? כמו שאמרנו, סלאביה היא קבוצה מצוינת, מאוד אינטנסיבית, קבוצה ברמה אירופאית גבוהה מאוד, ככה שכמו כל קבוצה איכותית באירופה, הם יודעים להעניש כשיש להם את האופציה הזאת. שוב פעם, המשחק ההגנה שלנו כולל את כל הקבוצה, ואנחנו נעשה מחר את כל מאמצים להיות כולנו ביחד, גם בהגנה וגם בהתקפה. ועוד פעם, יש לנו משימה לא קלה, אבל אנחנו עסוקים בעצמנו, ואני בטוח שאם אנחנו נגיע ונעשה את מה שעבדנו עליו עם ברק והצוות, יהיה טוב, ונעשה תוצאה טובה. ברק, שאלה האחרונה, רק אם ניתן, לפחות מבחינתי, לגבי מצוות הפצועים, מה קורה עם דולב, סטרן, אבו פני, שנדע פחות או יותר תמונה כללית. כולם מרגישים טוב, ויהיו לרשותנו מחר על המשחק. בנימה אופטימית זו, אנחנו נסיים את המחר. תודה רבה ובהצלחה.